אנשים פה במצב אנוש נפשית, אנוש רוחנית, אנוש פיזית, בין חילונים, בין דתיים, בין חרדים. סוגרים לנו את הבתי תפילה. זאת אומרת, משווים אותנו למפגינים. זאת אומרת, באים השמאלנים, לא כולם כי יש מהם טובים, אבל מהערורים שבהם, שונא דת ויהדות, הקיצוניים, אנרכיסטים שמפגינים, מה הם אומרים? הם אומרים, אנחנו נסגור את ההפגנות בתנאי שיסגרו גם את הבתי תפילות. זאת אומרת, להתפלל 10-20 גג עד כאן. להפגין כנגד הימין וראש הממשלה, אין גג, אפשר עשרות אלפים. אבל אם אתם רוצים שנפסיק להפגין, תפסיקו להתפלל. איך אתם משווים תפילה להפגנה? הפגנה זה הנטי בן אדם. תפילה זה סליחה מכל אדם. הפגנה זה לרמוס משפחה שלמה ואת הילדים ואת כל מה שמוסרי בחיים. תפילה זה לבנות את המשפחה, לבקש מחילה מאלוקים, לבנות את עצמך מחדש, לחזור לחיק הילדים. הפגנה זה אנטי תורה, תפילה זה כולה תורה. הפגנה זה נשים ערומות, חצופות, מבזות סמלים יהודים. ותפילה זה לקחת את הסמלים ולנשק אותם בכל יום הכיפורים. הפגנה זה ביחד, צמודים, נוגעים, אין אלוקים. תפילה, גברים, נשים, כל אחד בצד שלו, עסוקים בתפילה לאלוקים. בתפילה למי שברא אותנו, נתן אותנו וגם עתיד לקחת אותנו. אז אתה משווה הפגנה שכולה שנאה לתפילה שכולה אהבה? הפגנה שכולה שנאת אחים ליום קדוש, יום הכיפורים, שביום הזה אפילו השטן נח ושוקט ושותק ולא מזיז עצמו? לאן הגענו? משווים בתי תפילה ומתפללים למפגינים?